הקדמה, איפה אנחנו בהקדמה? פסקה שנייה? הנני מוצא. הנני מוצא את עצמי, נוטה לחשוב ולדבר תמיד על אודותה. זה דומה למה שכתוב למעלה בשורה ב', כל מחשבותיי בה הן מרוכזות. כלומר, אם אתה רוצה לדעת כל מה שאומר הרב קוק ואין לך אפשרות לקרוא כל הספרים, תקרא אורות התשובה. כי כל מחשבותיו מרוכזים בספר הזה. שאלנו שאלה, אבל יש עוד דברים. יש תחיית האומה, פעם הזכרנו שתי בעיות ראשיות, תחיית האומה ובעיית הכפירה. תשובה, כל זה שייך לתשובה. הכפירה ודאי זה שייך לתשובה. אבל זו תשובה מן הכפירה, ואיך עושים את זה? וגם תחיית האומה, איך בונים אומה על פי תורה. צריך להחזיר בתשובה לא רק את האנשים הפרטיים, אלא גם את תנועת התחייה, להזריק נשמה בתנועת התחייה. ותנועת התחייה היא בעצמה תשובה. כמו שכתוב בפרק י"ז, פסקה ב', תשובת האומה, אל מהותה וכו', זה גם תשובה. תשובה זה עילוי העולם. יש תשובה במובן לתקן מה שמקולקל, זה המובן הרגיל של תשובה. יש תשובה לנקות עין אל הגודל. יש תשובה במובן של עלייה מתמדת. אמנם זה לא המובן הרגיל של תשובה, אבל כבר אמרנו. אלה דברים שהרב יונק מרזה תורה. בהוצאה הזאת הצהובה, יש בסוף מאמר, התשובה וההסתכלות של רבין, שכתב הרב שמעון סטרליץ, שהיה תלמיד מרכז הרב, בזמן הרב קוק, והוא היה מאוד מאוד עמקן, אבל הוא נפטר בגיל צעיר. וזה מאמר חשוב בסוף, אפשר לקרוא את זה בין הזמנים, או בלילה כשעייפים, או שבת כשעייפים, או ליל שבת כשעייפים, הרבה עייפים. איזה מאמר. הרבה כתוב בתורה, בנביאים, ובדברי החכמים על אודותה, ולדורנו עדיין הדברים סתומים, וצריכים בירור. נכון, אמרנו בהתחלה, דור דור ודור שם, דור דור וחכמיו. זה אותה תורה בכל הדורות, אבל הלבושים והסברות משתנים. אתה צריך להסביר אחרת. כי אם לא כן, אז למה צריך לכתוב בתורה? וגם בנביאים? מה זה לא מספיק בתורה צריך נביאים? ולמה חכמים? זה לא מספיק נביאים? אלא דור דור ודור שב, דור דור וחכמה.
ומה שנכתב בדורות הקודמים, עדיין לא מובן לדור הזה. כי זה דור מיוחד. במה הוא מיוחד? אמר שני דברים. א', הוא מלא כפירה. ב', הוא מלא תחייה. יכול להיות שזה קשור. הוא כפר בגלות. הוא לא רוצה להישאר בגלות, הוא כפר בגלות. אז זה דור של כפירה. לא כפירה מרואה לב. זה בגלל שלפני הרבה שנים הופיע מה שנקרא בעולם המהפכה המדעית. התחילו לעסוק במדע בכלים מדעיים. מה שלפני כן עסקו במדע בהשערות, ספקולציות, פילוסופיות, אמונות תפילות. אמרו, לא, צריך שיטה מדעית. איך עושים שיטה מדעית? תיאוריה, ניסוי, וכו'. אגב, יש עד היום אנשים עם חשיבה לא מדעית. במיוחד רפואה חלופית. מעניין, עוד לא מצאו רפואה חלופית נגד קורונה. אם ימצאו, אין בעיה, תרפו את כל המיני אנשים. עם ממרח לוטוס. לא, יש אומרים רפואה חלופית נגד הקורונה, תזונה בריאה. זה נכון. תזונה בריאה זה טוב נגד כל המחלות. פעילות גופנית. נכון. זה כבר כתוב הרמב"ם. לא יכול יותר מדי. תזונה בריאה, לדאוג לפעולת מעיים תקינה, ופעילות גופנית. בסדר. ואחר כך באה מהפכה הביקורתית. מה זה? אני לא מקבל שום דבר בלי אוכל. אבל הוא יש לו זקן גדול. כל הכבוד לזקן הגדול. זה לא נימוק. זה לא נימוק. צריך כל דבר להוכיח. זה המהפכה הביקורתית. עקב זה, התחילו להתמוטט המון דברים. דברים רעים, ברוך השם, וגם דברים טובים. זרקו את התינוק, את המים המפרחים של האמבטיה עם התינוק. אז זה דור מיוחד, שצריך, כמו שכתוב במאמר הדור, שיסוד הבעיה זה לא ביצר הרע, אלא בשכל. לא שאין יצר הרע, ודאי שיש יצר הרע, כולנו יש יצר הרע. אבל זה לא יסוד הבעיה. כי אם אתה טוען שהדור זרק את התורה בגלל היצר הרע, כלומר, הוא רוצה ליהנות וזה מכביד, אז אתה מוכן להסביר למה הוא מוכן למסור את הנפש על ארץ ישראל וללכת לצבא? כשאכתב אמר הדור עוד לא היה צבא. אבל היה הנוער היהודי שמסר את הנפש במהפכה הקומוניסטית. כי אמר, זה לא... זה בלתי נסבל בעולם. שיש עניים. מה זה פה? זה עוול שאי אפשר לתאר. ובשביל זה היו מוכנים למות. אז אתה רואה שהוא לא כזה אגואיסט. אתה רואה שהוא אידיאליסט. והרבה נוער נהרג על זה. וגם אם לא נהרג, הוא שילם בחייו, והפסיק את לימודיו, הפסיד כספו. בשביל המהפכה. באמת, המהפכה הקומוניסטית. בהתחלה קסמה המון המון המון. אלא בסוף אתם יודעים מה שקרה שם. משטר מרושע שאי אפשר לתאר. סטלין הרג 24 מיליון אנשים. רוסים, לא יהודים, רוסים, גם יהודים. ומאו צה-טונג, ואחר כך המשטר בסין, סך הכל מתנבלי שלטון, אני אומר לזה, 85 מיליון. טוב, הם כבר לא עניים.
אנחנו יודעים מה שכך. אבל אנחנו מבינים את האידאל שלא יהיו עניים. נכון? זה... אנחנו התרגלנו לזה. אבל באמת זה נורא רעים. לפי הלכה אסור. אסור שיהיה עניים. איך זה הפסוק? לא יהיה בך אביון. לא יהיה. אסור. תיתן לו צדקה, תעשה מה שאתה רוצה, זה לא מעניין אותי. לא יהיה בך אביון. לא חייבים לכל אני עשירים. אבל לא אביון. וגם זה דור של דחייה. זה דור ביקורתי. אז צריך לדור הביקורתי הזה, הוא לא, אז אני אראה לו תשובה. סתם מדכא, סתם לא מעיד כלום, ביי, גדול. וגם הדור של דחייה. בשביל אני צריך כל הציצית, כל וזה, צריך להקים אומה וזה. לכן, ההסברים. למה צריך תשובה של כל הדורות, הם לא מתאימים לדור הזה. אבל זה לא פעם הראשונה. גם בדור הנביאים היה צריך הסברים אחרים. אפילו בזמן הנביאים, נביאים ראשונים, נביאים אחרונים. אפילו באותו זמן. ישעיהו דיבר בארמון המלך, הושע דיבר בשוק, וחולדה דיברה לנשים. גברים ונשים, זה לא אותו דבר. ראו עוזרתם, לקראת החתונה. שבנות חסר להם בורק. אבל אל תדאגו, בנים חסר להם גם בורק, גם אום. יותר גרוע. אז מה הפתרון? להתחתן, זה רעיון מבריק. מה הערך של ליבוד נבואות? מה היחס של... מה הערך? מה הערך של ללמוד מהדורות הקדמונים? כי א', לא כל מה שנאמר בדורות הקדמונים עבר עליו הקלח. כשאנחנו אומרים זה לחדש, זה לא במקום הישן, זה עוד קומה אל הישן. ב', מה שאנחנו מסבירים הסברים החדשים. ההסברים החדשים הם ההסברים הישנים בלבוש אחר. על הלבוש הקודם עוד לבוש, עוד לבוש. הנביאים, הם לא המציאו דברים. הנביאים, הם הסבירו בצורה נבואית מה שכתוב בתורה, כמו שכתוב בסיכום הנביא האחרון, בפסוק האחרון, מלאכי הנביא, זכרו תורת משה אבי. המפעל שלנו מאות שנים, שלוש מילים, זכרו, ארבע, זכרו תורת משה. ודברי החכמים מבוססים דברי הנביאים, ואנחנו הדברי החכמים. אבל אתה צריך ללמוד אותם הנביאים לאור חדש אשר מציון יאיר. לא רק הנביאים, גם את החומש. אתה צריך ללמוד את החומש באור חדש. כגון שיחות הרב צבי. מה, הוא לא ידע רמב"ן? הוא לא ידע רבי אברהם בן עזרא? ודאי שהוא ידע. וזה בארון, תלמד, זה קדוש. אבל הוא כתב את התורה בלבוש של עכשיו. הרב שמשון הפירש כתב פירוש לתורה בלבוש גרמני. אבל זה גם מתאים לנו. כי כולנו, יש לנו ראש גרמני מסובב. כוונה תרבות מערבית וזה. גם הספרדים גרמנים, כן. הגרמני הזה רוצה לשמוע. שאלו נגיד הרמב"ן, הרמב"ן, שזה לא,
אפשר לקחת מזה הרבה דברים. השאלה, איך אני לוקח מזה? מה אני יודע לקחת? מה לא? מה כן? זה... בשביל זה אתה צריך להכיר את הדור. אתה תגיד לאדם חילוני, למה אתה יכול לשבת? תשרף בגיהנום. הוא יגיד, תשרף אתה. לא, מחלל עמות יומת. מות אתה. זה לא מזיז אותו מילימטר. איך אני יכול לדעת מראש? אז אם אתה לא יודע מראש, טוב. לא יודע, לא יודע. אתה פתור. וליתר דיוק אתה אנוס. איך אני מניח פילין שגבס על היד? אתה אנוס. איך אני מדבר על הדור הזה ואני לא מכיר אותה? יש לך גבס על הראש, גבס על השכל. זה בהגרה אומר, בספר אמונה והשגחה. אם אתה לא יודע איך אומרים את זה, אתה אנוס. נפלט תוכחה, תוכחה, חינוך, אותו דבר. לא נאמרה בשבילך. אז ברור שיש לנו בעיה. כשהקימו גוש אמוני, היה צריך לרוץ בארץ, להסביר ארץ ישראל, ארץ ישראל. אז רבינו הרב סיודה מינה כמה אנשים. פרופסור יוסף בן שלמה, גאולה כהן ועוד חילונים. הוא לא סמך עלינו. אנחנו נגיד, תשמע, כתוב ברש"י, חיים בעולם אחר. אז הוא, בינתיים פרופסור יוסף בן שלמה נעשה ירא שמיים וכל. לא משנה, הוא לא סמך עלינו. אנחנו יודעים לדבר. פעם כתבתי ספר על נישואים. ואהבת לרעך כמוך. העורכת אמרה, הספר הזה, אם אתה מסכים, אני אתרגם אותו. לאיזה שפה? לישראלית. אתה כותב ביהודית, אני אתרגם ישראלית. אתה כותב בירושלמית, אני אתרגם לתל אביב. אני בעלת תשובה. ואני עוד זוכרת את עולמי. אמרתי בבקשה, תתרגמי לתל אביבית. אני אומר, תראו, רש"י אומר. פעם אמרתי, רש"י אומר, אחד אומר, מי זה רש"י? אמרתי, רב גדול. הוא אמר לי, לא שמעתי עליו, איפה הוא גר? אמרתי, הוא מת. או, אני מצטער מאוד. חשב שהוא מת עכשיו, ואני בא מניחום אבלים. מה אתה רוצה ממנו? אתה כאילו בא מכוכב מאדים. אתה מדבר טורקית לאיטלקית, או במילים אחרות אתה מדבר סינית. הצרפתים, כשמדברים אליהם משהו לגמרי לא מובן, הם אומרים, זה עברית בשבילי. כי זה גם שפה מוזרה מאוד בינינו. זה עברית בשבילי. מה, אתה לא יכול לדבר צרפתית כמו כולם? טוב, נתקדם מזה של השאלות. הספרות. המשוטטת בכל הזוויות שיש שם שירה וחיים. לא חדרה כלל. לתוך עושה החיים הנפלא הזה, עוצר התשובה. הרב, הוא אומר שהמכשיר הראשי להצלת הדור זה הספרות. זה כתוב פה, זה כתוב בעוד הרבה מקומות, בספר הזה ובספרים אחרים. הוא אומר, שהסופרים הם שיחזירו את עם ישראל לתשובה. למשל, פרק י', פסקה אחרונה. הוא מסביר פה סדר ה-18, על פי הגמרא מגילה י"ז, עמוד ב'. אז אני קורא שיש שורות לפני הסוף, גאולה, כפי שבקורא השיחה, פנים והחיצונית, ורפואה, כלכלה, קיבוציות, שבת כבר חשוב לילדים, יסודי הספרות ומייסדיה.
כלומר, היועצים, שמי מציא דברים טובים, זה הספרות. איזה ספרות הוא מתכוון? רשות הרשב"א? לא. מה זה לא טוב? זה מעולה, אבל לא זה מתכוון. הוא מתכוון, הוא מסביר בעצמו. שיש שם שירה בחיים. כלומר, שזה מדבר לא רק אל השכל. מדבר אל הרגש, אל הדמיון, אל הרצון, אל החיים. זה נקרא ספרות. הרב קוק זה ספרות. לא רשות משפט כהן, כמובן. אבל זה ספרות. בהוצאה הזאת, בסוף, יש תוספת התשובה. בהוצאה שלי, עמוד קמ"ד, תוספת התשובה, ד' כוכבית, למשורר התשובה. משורר התשובה, הנולדת כבר, ובשחקים עודנה צרורה שמה נשמתך בצרור החיים. מהרה, רגע, בורך ינורך, ישמעו כל דקי לב, יזינו כל הרי רוח, למיית נבליך, ושבו וחיים. משורר התשובה. משורר זה לאו דווקא שכותב בחרוזים, אלא לא חייב להיות חרוזים, אלא כמו שאמרנו, שזה חודר לחיים. והוצאה שלי, עמוד י"ח, יש הקדמה אחת של הרב משה צבי נריה, בשורה השמינית, תשיעית, מרן הרב ז"ל, שיקר ספר הזה, הוא מתגלה כאן, כמשורר התשובה, משורר חיים, משורר התחייה, משוררה של הנשמה הלאומית ההולכת לגלות. גם הספרים אחרים, אורות, אורות הקודש. יש תוכן לימודי עמוק, אבל כתוב בצורה שירית. זה לא קיים. הוא כמעט היחיד. יש שרוצים שזה יחדור לתוך האדם על ידי משלים. רבי נחמן, סיפורי רבי נחמן. כן, סיפור על האינדיק וסיפור זה, סיפור זה. זה שיטה. יש עוד שיטה. השיטה של הרב קוק, ספרות. ספרות שהנושא זה ענייני אמונה. יש איגרת. מישהו הזיע, לאור מצב הדור, נעשה כנס גדול של רבנים לתקס את זה. עונה לו הרב קוק, תראה, אני אפילו לא מדמיין שזה יעזור. שזה לא יעזור בטוח, אבל אפילו דמיונות אין. יאמרו דרושים, קבלה ישנה, פילוסופיה מגומגמת, דרוש ארוך ארוך ומסובך שהתוכן הוא קטן כמו בית חרושת ענק לעשות מחתים, וזה יגביר את האטמוספירה הרבנית החנקית. הרבנים חונקים את האנשים. וזה יחנוק עוד יותר. לא ידידי, ספרות אנחנו צריכים. כמובן, זה לא דבר קל, ספרות. אומר במי שבספר אורות הקודש, אורות אורות, נשמעת המשורר, הסופר, היא צריכה להיות טהורה. ללמד גמרא, אגב, או ללמוד גמרא, גם אם אתה לא טהור, אתה יכול ללמוד גמרא. גם אם אתה חוטא. דברי תורה אינם מקבלים טומאה. מסכת ברכות דווקא. הרב, הרם שלי, אם אתה יודע איזה נבלה אני יודע, אני יודע. איך אתה יודע? כי כולם כגולם כמוך וגם אני. אבל זה לא מפריע ללמוד גמרא. כי הגמרא היא טהורה וכל הלימוד הוא טהור.
אני לא שופר זבל כשאני לומד, אבל משורר, סופר, הוא שופך מתוכו. אם התור שלו לא טהור, הוא שופך אשפה. אם כן, זה הפתרון לפי הרב. הסיפור. תשאלו, קמו לנו סופרים? כמעט שלא. אז מה? נתעזר בסבלנות. הרב קוק זה שירה, זה ספרות. אמרתי, כמעט לא היה בדורות, אולי רבי שלמה גבירול כגון בכתר מלכות, שנמצא בסידורים הספרדים, ביום הכיפור, כתר מלכות. מסביר, רעיונות, פילוסופי, אבל בסגנון שיר. אבל זה קצר וזה נדיר. אחרי רב קוק, לא כמו. או רב קוק או רב ציודה, כן, אותו דבר. אפילו חיקויים של הרב קוק. מה שנקרא בספרות אפיגן. אפיגן זה חיקוי ספרותי של מישהו שפילס את הדרך, ואתה הולך אחריו. למשל, הרמב״ם הוא ראשון, השולחן האור זה אפיגון. התוספות הוא ראשון, רמב״ן, רשב"א וזה וזה, אפיגון. הוא הולך בדרכו. הוא טיפס אל ההר והוא בא אחריו. הרב קוק אין לו אפילו אפיגונים. אבל נתעזר בסבל. אז מה יהיה בינתיים, מסכנים? נלמד את הרב קוק. כשתגמור את כל הרב קוק, תבוא. ותגיד כבר גמרתי כל הרב קוק. יש לך עוד ספרים כל הרב קוק. תעשה חזרה, בסדר. זה הספרות. לא חדרה כלל. בתור אוצר החיים הנפלא הזה, אוצר השני. באמת. לא התחילה כלל להתעניין בו. לדעת את תכונתו וערכו. זאת אומרת, לא רק שהספרות לא חדרה, אלא אפילו לא התחילה. זה לא מעניין אותו. אגב, אצל הגויים יש הרבה ספרות. וגם אצל יהודים חילוניים יש סופרים. הרב קוק כותב מקום אחד, אני לא מקנא ביהודים חילוניים, יש להם כסף, כבוד, הנאות, זה שטויות. אבל שהם סופרים, אני מקנא. לא, קנאה שפלה. קנאת סופרים, תרבה חוכמה. אני מקנא. והחילונים, כן, כמו סופרים. הבעיה שהספרות שלהם, איך אומר הרב קוק, היא מרבה, צחנה ובאשה. זה ספרות של בית כיסא. אבל היא שובה את החיים. ולנו אין, כן? מה מיוחד לספרות לעומת ספרים אחרים? מה ו? פסוק? פסוק? כתיבה של פסוק. פסוק כתיבה. אמרנו. שזה פועל לא רק על השכל, אלא זה פועל גם על השכל, גם על הרגש, גם על הדמיון, גם על הרצון, גם על החיים. רוצה דוגמה? הנה. בואו, ניקח דוגמה.
פרק ג' פסקה שנייה. נגיע שם עוד כמה דורות. יש עוד הרגשת תשובה סתמית כללית. אין חטא חטאים של עבר עולים על ליבו, אבל בכלל הוא מרגיש בקרבו. שום מדוכא מאוד, שום מלא עוון, שאין אור השם האיר עליו, אין רוח נזילה על קרבו, ליבו אטום, מידות אבו תכונות נפשו, אין המולכות בדרך הישרה ורצויה, הרויה למלות חיים הגונים נפש תורה, השכלתו היא גסה, רגשותיו מרובבים, בכדרות וצמאון, שמעורר לו גיל רוחני, מתבייש הוא מעצמו, יודע הוא, כן אלוה בקרבו, וזאת היא לא הצרה יותר גדולה, החטא יותר היום, מתמרמר הוא על עצמו, ולא מוצא מנוס, מפח יוקשים שלו, שאין לו תוכן מיוחד, רק הוא כמו, הוא כולו כמו נתון בסל, מתוך מרירות נפשית זו, באה התשובה, קריטיה של רופאי אומן, הרגשת התשובה, בומק ידיעתה, צליחותה הגדולה, בומק הנפש, בסתר הטבע, ובכל חדרי התורה, האמונה במסורת, בכל כוח חייבה, וזורמת בתוך נפשו, מתרונות ברפואה, מתחילה כוללת, שהתשובה מושיטה לפרד וכתובה, מעבירה להפרחים בתחנוני, כי יש השונים עוד תנח עמנו, כן אנוכי אנחנוכם, מרגיש שוב ובכל יום וכלו וכלו. זה ספרות. זה ודאי, הוא אומר פה דברים שכליים, אבל זה גם פועל חודר לחיים שלנו. ולרצון, ולרגש, ולכל הכוחות שלנו. גם הנביאים, זה ספרות. לא כתוב בישעיהו, אסור לחטוא. אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחטים, בנים משחיתים, בני עצו את פוד ישראל, נזור הוא אחור. קציני סדום, הממורה, או ינחים מצרי, וינקמם לאוהבי. ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה. זה ספרות. אז, למה הספרות לא טיפלה בזה? למה אנשים הראשונים לא כתבו ספרות? אנשים ירא שמיים לחמו כדי להיות חיים מחר ולא ירגו אותם, או שאין להם מה לאכול, או שיקיימו מצוות. באמת, לא התחילה. אבל מצידו הפיוטי. פיוטי זה אפילו פחות משירה. זה משורר. כמו שכתבתי, קראתי קודם, עוד תסתכלו, פרק ח' פסקה י'. הצער הפנימי של התשובה הוא חומר גדול למשוררי היגון, להאיר את כינורם, ולמציירים טרגיים לגלות בו את כישרונם. צער התשובה זה טרגי כזה. זה משוררי היגון. כמובן, הצער הוא זמני, אחר כך זה אומר. אבל בהתחלה, הוא אומר, הנה, לשורר את ה... לשורר, לשיר על היגון. שהוא מלבב לעין חקר, וקל וחומר שהוא נקבע אצבע עדיין על צידו המעשי. זאת אומרת, בתשובה יש צד פיוטי, יש צד מעשי. מה זה צד פיוטי? מה שאני מרגיש, היגון. מה זה צד מעשי? צריך להתבשט, איך אני עושה תשובה? איך אני מתחרט? איך אני עוזב את החטא? איך אני אקבל הבא? בייחוד ממש להגיע למצבי החיים החדשים שלה. מה זה המצבים החדשים? הסברנו. הכבירה, שזה שלילי, והתחייה, שזה חיוב. אנוכי, הנני נדחף מעצמותי הפנימית. נדבר על דבר התשובה.
קודם הוא אמר, בפסקה הראשונה רוח חזקה דוחפת אותי, בפסקה השנייה נוטה לחשוב לדבר תמיד, מעצמותי הפנימית אני נדחק לדבר על משהו. והנני נסלג בציר מחשבתי, אני נסוג לחור, רצו ושוב. הראוי אנוכי לדבר על דבר התשובה. מה, כל אחד יכול לדבר, רוצה לדבר על מה שרוצה? כתבו על דבר התשובה גדולי הדורות שעברו. הנביאים והחכמים היותר טהורים, החסידים היותר גדולים. איך אוכל אנוכי להתייצב בגאלם? מה אתה כותב עוד ספר על תשובה? זה לא מספיק שערי תשובה של רבינו יונה? זה לא מספיק הלכות תשובה של הרמב״ם? זה לא מספיק חובות הלבבות ומסילת ישרים? מי אתה, מה אתה, בגלל זה וזה? אפס אחד. כך הוא אומר לעצמו. כמובן, אותה שאלה אפשר שואל את עצמו בעל חובות הלבבות. מי אני, מה אני, לעומת הנביאים? אפס אחד גדול. טוב, נו, אומר, בכל זאת צריך. ולכן, אבל לא תוכל כל חודשה בעולם לפוטריני מתביעתי עצמי. זה חולשה. אפשר לחשוב, זה ענווה. נכון. לפעמים חולשה זה ענווה מוסווית. אתה מוכן לקחת מטאטא לטאטא בית המדרש? מי אני, מה אני שאיז לטאטא בית מדרש? מי אני לקחת מטאטא מול ארון הקודש שרבינו תם ניקה עם סקנו? תגיד, אתה עצלן, אתה לא רוצה, אל תדאגי, אל תבלבל במוח בגלל זה. אז לפעמים אדם מחביא את החולשה בענווה. הוא אומר, לא, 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 זה לא ענווה, זה חולשה. מקום אחד הרב קוק אומר, אני צריך לומר דברים חשובים לדור הזה. ויש הרבה מתנגדים שעומדים בדרכי, ואני אצטרך ללחם נגדם. והמתנגד הכי גדול שיש לי, זאת הענווה הפסולה שלי, שאומרת לי, מי אתה, מי אתה. זה גם הוא יהיה. אז יש ענווה אמיתית, יש ענווה פסולה. אנד ותנותו של רבי זכריה בן אפקילס, הרחיבה את בית מקדשנו. הוא אמר, מי אני, מה אני, לתפוס פיקוד, אבל אין מישהו אחר. נכון. זה ענוותנות, לא במקום. האם סילת ישרים פרק? לא תוכל לפוטרני מצוייתי הפנימית. למשל, מה דבר דומה? יש נביא. יש נביא שקר. הוא מנבא דברים שלא אמרו לו לומר. אבל יש כובש נבואתו. הוא לא אומר דברים שהשם אמר לו לומר. וגם זה חמור מאוד. כובש נבואתו. יש דיון בגמרא, האם הוא חייב איתה? קושיה. הוא לא חייב. נביא שקר חייב להתאבד, כובש נבואתו. אבל איך זה מטריד כובש נבואתו? מי יכול לדעת שהוא קיבל נבואה והוא שותק? אומרים חז"ל, זה כמו אדם אוכל פירות מטולאים בתוך שקית גדולה, יש שקית גדולה פירות, מסתבר שאתה לא רואה. אומרת הגמרא, כשהשם מדבר לנביא אחד, כל הנביאים שומעים, כי לא יעשה השם אלוקים דבר כי אם סודו, גילה סודו לעבדיו הנביאים. כולם שומעים, אבל הם לא קיבלו פקודה. כאן, קודקוד אחד. אתה שומע אותי, קודקוד שמונה? כן. לך שם, כבוש את הגבעה. הוא לא הולך. הוא אומר לו, קודקוד 2, 3, 4, 5, 6. למה אתה לא הולך? קיבלת פקודה? למה אנחנו שמענו? אנחנו לא קיבלנו פקודה. אתה קיבלת. אז כל הנביאים יודעים. אז יש כובש נבואה. ואותו דבר יש במובן
שלנו. זה מובא בספר אור לנתיבתי. יש אדם שהוא נביא שקר. לא נביא, אלא אומר שטויות. אומר בשם השם שטויות. דברים שטריים, מחניק, מבלבל, מי ביקש. הוא דומה לנביא שקר. ויש להפך, כובש נבואתו. יש לו מה לומר, הוא חייב לומר, והוא לא אומר. למה אתה שותק? עכשיו, הקושיה החמורה היא, איך אדם יודע אם הוא אחד או שתיים? לא מדבר על נביא, מדבר עלינו. הוא אומר שם הרב סיודה, צריך לשבור את הראש. זה לא כל דחיפה פנימית בא עם תג כשרות. יש לו דחיפה פנימית. לפעמים היא תורה, לפעמים היא לא תורה. לפעמים אסור לך לכבוש אותה, ולפעמים אתה חייב לכבוש אותה. איך אפשר לדעת? שאלה כבדה מאוד. אין לנו טריקים. תשבור את הראש ולחסי את זה לשמי. אבל בו הוא יודע שזו דחיפה פנימית טובה. מוכרח אני לדבר על דבר התשובה. ודווקא בצידה ספרותי והמעשי. לא עקרונות מופשטים וכו'. אלא ספרותי, אל הלב, אל החיים, ומעשי. מה למעשה בדור הזה זה לעשות תשובה. להבנת התוכן שלנו בדורי, שלה בדורנו, ולהגשמתה בחיים. הבנה, הגשמה. וכי הפרט, וכי הכלל. איך הכלל עושה תשובה? איך עם ישראל עושה תשובה? איך מדינת ישראל עושה תשובה? איך התנועה הציונית עושה תשובה? איך צה"ל עושה תשובה? ואיך אדם פרטי? מה, אדם פרטי זה השתנה? כן ולא. כי האדם הפרטי הוא לא חי בניו יורק, הוא חי פה. הוא חלק של הכלל. לכן גם אדם, אדם הפרטי יש עוד נתיב. תם ונשלם. הקדמת הרב קוק. השיעור הבא. ראי כזה סגר. אבל בכל זאת, צריך לתת שיעור. זה לא מהדברים שאין להם שיעור. לא יודע. הרבנים יסתדרו בזום. איך אמרו? עם זום יצר. טוב, עד כאן.